אפילו כשהשמיים אפורים והגשם ממשיך לטפטף, נפתחת השבוע עונת הרחצה בישראל. לקראת פתיחתם המחודשת של חופי הרחצה, הארגונים למען הסביבה, בהכנות האחרונות, מעין סדר פסח שלהם, להבטיח שבכל המועד החופים יהיו נקיים. כל מה שאתה רואה פה, זה הכל פלסטיקים. Okay? בגדלים כאלה, זה מאוד קשה לנקות את החוף. אז הרבה פעמים הם מביאים מסננים, והמסננים צריכים להיות מאוד מאוד צפופים, וזה משאבי, מבחינת התחזוקה, מאוד בעייתי, וכמובן דורש הרבה מאוד תקציבים. המדוזות לשמחתנו עדיין לא כאן, אבל יש מטרד אחר, הפלסטיק. דגימה אקראית של חוף שהוא נחשב כנקי, תראי, חלקי פלסטיק, מזלגות חד פעמים, ניילונים שמתפרקים לחתיכות שאחר כך נבלעות על ידי דגים. חתיכות פלסטיק קטנטנות מפוזרות לכל אורך חופי ארצנו. מלאכת הניקוי קשה במיוחד כשמדובר בחומר שאינו מתקלה. מה שנמצא היום בתוך המערכת, אין איך לנקות אותו. המון אנשים שעובדים על פתרונות לדברים האלה, כרגע לא קיים. וכל אחד יכול לחשוב, כמה בדלי סיגריות זרקתם בחיים שלכם על החוף? כמה צלחות חד פעמיות נשארו בחוף, ואחרי זה התפוררו והפכו למיליארדים של חלקיקים קטנים שנכנסו למערכת האקולוגית, נאכלו על ידי סרטנים, נכנסו לגוף של הדגים, הגיעו בסופו של דבר אלינו. בישראל 158 חופי רחצה מוכרזים. כמעט שליש מהם, 51 חופים, צפויים להניף השנה את הדגל הכחול, מהצפון ועד הדרום. השנה יוכרזו כל חופי תל אביב בעלי דגל כחול. אם נתקלתם באחד כזה בחוף שלכם, זה אומר שהגעתם לחוף נקי במיוחד, שיש בו שירותים חיוניים והנגשה לנחים. הדגל הכחול זה בסופו של דבר עניין של מיתוג. העירייה או הרשות המקומית מאוד שמחה להגיד, יש לנו את הדגל הכחול, סוג של איזו, סוג של תו איכות אחר, משלן, אם זה במסעדות, ולכן הם בוחרים להגיע ספציפית לחופים עם דגל הכחול. ויצרנו פה בחלל כאן שירותים שהם לאנשים שנעזרים במלווה. המפתחות נמצאות בתחנת ההצלה. אתה יודע מה זה הדגל הכחול? דגל הכחול זה דגל של חוף מצוין. גם בחופים שאינם מוכרזים יש מאמץ לשמור על הניקיון. המשרד להגנת הסביבה יזם כבר לפני עשור את תוכנית חוף נקי, המחייבת רשויות מקומיות לדאוג לניקיון גם בחופים האלה. התוכנית הזאת הביאה למהפך בחוף. פעם זו הייתה מזבלה, היום יש הרבה פחות פסולת, אבל עדיין, אנחנו רואים, יש עדיין פסולת ופסולת פלסטיק. צריך לזכור, אנחנו שותים היום את הים, התפלה, אנחנו מפיקים מהים אנרגיה, גז, רוב האנרגיה שהיא עדיין בצורת נפט מגיעה מהים. כל המסחר, 96% מהמסחר, מגיע לישראל דרך הים. זאת אומרת, הים זה העתיד. זה ההווה וזה העתיד. עונת הרחצה 2019 נפתחה. כדי לשמור על חייכם, ישמעו להוראות המציל, ואל תשכחו לשמור על ים נקי.